אני רוצה קצת להכיר לכם אדם יקר, אומן גדול, שאני מכיר, והיום מתארח אצלנו כאן באולפן, דניאל זמיר, מה שלומך? מה העניינים, מה נשמע? כבוד גדול שהגעת. כיף להיות פה, תודה רבה שהזמנתם. אני קודם כל, יש פה גם את אחיה כהן, נכון? שיהיה איתנו לקלידים עוד מעט. ובוא קצת תספר, יש לך סיפור חיים מרתק, אתה לא... זה לא משהו ששומעים כל יום. כנראה שלא, לא. גדלתי כילד חילוני בפתח תקווה, בתל אביב. ואז עברתי לניו יורק, ניגנתי עם ג'אז כבר מגיל צעיר, למדתי בתל מיילין. ואז עברתי לניו יורק בגיל 19, משהו כזה. ושם גם פיתחתי מצד אחד קריירה של... הוצאתי תקליטים והופעות. האלבום אמן, נכון? האלבום אמן זה יצא אחרי ש... הוא הצלחה עצומה. כן, אחרי ש... מה שקרה זה שבניו יורק חזרתי בתשובה, נהייתי דתי שם, ואז חזרתי לארץ, ובארץ באמת הוצאתי את אמן. אלבום שהפך להיות אלבום הג'אז הכי נמכר בישראל, לכאורה. הוצאת עד היום 13 אלבומים. 13 אלבומים, כן. ואתה בניו יורק עבדת עם אחד הגדולים. נכון, עבדתי עם הרבה אנשים, אבל גם בניו יורק, גם בארץ, עם ג'ון זון, ועם מתיסיהו, שהוא חבר טוב, וכאן בארץ עם כל מי שאפשר. ואיך כל זה מתחבר עם חב"ד? אז מה שקרה זה באמת שבניו יורק התחלתי לחזור בתשובה, וככה שהייתי צריך, היה איזה ליל סדר אחד שהייתי צריך להיות במקום קצת יותר דתי רציתי. איכשהו מישהו מהבית ספר לג'אז התברר שהוא חבדניק, הביא אותי לברוקלין, ל-770, לחבד. פגשת הרב? לא פגש, זה היה אחרי שהרבי נפטר. כן. וככה נקלעתי לזה, וככה, ואז מתיסיהו נכנס לזה ממש חזק, ובעצם הכניס אותי לזה. אז זה היה סיפור, ואז הוא יצא, השאיר אותי משם. זאת אומרת, אתה החבדניק הכי גדול בעולם. חס וחליל, הכי קטן. הכי קטן. אולי הכי קטן. והג'אזיסט החרדי הכי... הג'אזיסט החרדי היחיד, כי יכול להיות שאנחנו יודעים, מוזיקאי הג'אז כאילו החרדי היחיד שאני מכיר, לפחות. תשמע, אתה כבר ניגנת כמה דברים פה בזמן ההפסקות, שעוד ככה התאמנו לקראת השידור, ומה שנגעת זה היה אלוהי. עזרת השם. אז בוא, תן לנו איזה קמצוץ גם לצפים בבית שהתאמו מהכישרון האדיר שלך. תאימה, הנה, תניפה. צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, בארץ צייה ועייף בלי מים. ימה ימה מה ימה ימה יו, איה, אה, אה, ימה ימה, ימה ימה יו, אה, אה, כן בקודש חזי לראות עוזך וכבודך. ימה ימה מה ימה ימה יו, ימה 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 יו, thank you.
שירו איתנו. ימה, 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 נשמע אתכם. ימה, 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 ימה. בראבו, בראבו, בראבו.